אנחנו ברוך חיים הקדוש, פרק למדלד, פסוק כף זין. אני אחזור קצת, נקרא כמה פסוקים שניכנס לעניין. הפרשייה היא פרשיית שכם. בסדר? ראינו שבני יעקב מציעים להם הצעה, אנחנו מוכנים להתחבר אליכם. אחרי שאנשי שכם לקחו את דינה ועשו במה שעשו, שכם בן חמור, אמרו להם אנחנו מוכנים להתחבר אליכם, להינשא לכם, תינשאו לנו, אבל בתנאי שתהיו מוכנים להיות נימולים לנו. והם באמת הסכימו ונימולו כולם, וביום השלישי בהיותם כואבים, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי, אחרי דינה איש חרבו, ויבוא על העיר בטח, ויהרגו כל זכר, ואת חמור ואת שכם בנו. רבותי, הדיבורים מפריעים. ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. בני יעקב באו על החללים ויבוזו העיר אשר תימאו אחותם. אומר חיים הקדוש, בני יעקב באו, פירוש כולן יחד. וזה באמת שוני שראינו מלפניכם. והיא ביום השלישי ביותן כואבים, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי. מי אלה שהלכו להרוג את אנשי שכם? שמעון ולוי. אבל לאחר מכן, כאשר היה צריך לפשט את החללים, הכוונה לקחת את כל שללם, לא רק שמעון ולוי באים, אלא אנחנו רואים כל בני יעקב באו. למה? מה הסיבה? מתכוון הכתוב לומר טעם ביזת כל נכסי העיר, כי נוגע הבושת לכולן, וצריך שיתלו כנגד בושת כל אחד ואחד. אומר אורח חיים הקדוש, אומר לך, למה כולם באים? כיוון שמגיע להם הממון של אנשי שכם. מאיזה דין מגיע להם? מדין בושת. נתכוון לומר טעם ביזה, כי נוגע הבושת לכולם, והבושת זה לא רק לדינה לבד, אלא לכל האחים. הוא מביא ראיה, או כמו שכתב הרמב״ם, פרק ב' מלכות נערה בתולה, וזה לשונו, רואים בדין מעלתו ומעלתה, ושמין כמה ממון ראוי לאביה או למשפחתה ליתן, ולא יערה להם דבר זה מאדם זה, וכמו הוא חייב לשלם. מה אתה רואה? כמה ממון ראוי לאביה ולמשפחתה. זאת אומרת, לא רק אב הנערה האנוסה מקבל ממון של בושת, בגלל הבושת שנגרמה לו, כל משפחתה אמורה לקבל. אז היא מילה, יפה, שלא יתחיל. והאחים בכלל המשפחה, לזה נתקבצו יחד להעריך שיעור הראוי לבושת כולם. לכן כולם מתאספים כדי לראות מהו השיעור הראוי של הבושת של כולם, ויבוזו את כל העיר. למה כל העיר? אומר אור החיים, ואין בה לערך בושתם. כל העיר עדיין לא שווה לערך הבושת שהייתה לבני יעקב, בגלל גודל מעלתם של בני יעקב, של משפחת יעקב, של יעקב עצמו, כל ממון העיר עדיין לא הגיע לשווי של הבושת שראוי לתת להם. ויבוזו את כל העיר והם בה כדי ערך בושתם, ולקחו הכל לזכות יעקב אביהם, כי לא נוגע. זאת אומרת, הם גם לקחו לזכות יעקב אביהם, ולכן נשים לב, לא כתוב ויבואו אחי דינה, אלא מה כתוב? ויבואו בני יעקב. לומר לך שמה שהם לקחו זה בגלל מה שמגיע ליעקב, מכיוון שיעקב, הבושת יעקב היא גדולה, כי היא לא נוגע, הבושת בעיקר היא נוגעת לו. והגם שדענו בהם משפט מוות, לא אמרינה בבני נוח כמלה בדרבה מינה. שרחיים הקדוש יש לו קושייה, הרי יש לנו הלכה שכמלה בדרבה מינה. מה זה כמלה בדרבה מינה? עונש ממון ועונש נפשות לא נותנים יחד. אם הרגת אותו, לא נותנים ממון. איך פה אתה נתת להם את עונש הנפשות, הרגת אותם, ומעבר לכך, מה עוד נטלת ממונם? אומר לך אור החיים הקדוש, זה נאמר רק על ישראל. בגוי אין קין לבדרה במינה. תהרוג אותו ותיטול גם את ממונו, כך אומרים התוספות בעירובין. לא, הם לא ישראל. אומרים בדרך צחות, למה הם יהרו למול אותם? אומרים בדרך צחות, שאם הם לא היו מלאים אותם, אז היה רעש בעולם, האום היה מוציא הצהרות גינוי, גולדסטון היה כותב דוח, אז כדי שלא לעשות כל הבעיות האלה, מה עשו?
הלכו מעלו אותם, אמרו להם, מה אכפת לכם, זה יהודים, יהודים מתו, אז העולם נרגע. זה ככה אומרים בדרך צחות. זה כבר למדנו בשיעורים הקודמים, למה דינם במיטה. פסוק למד, ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי להבאישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, ונאספו עליי ויקוני, ונשמתי אני וביתי. אומר אור החיים הקדוש, ויאמר יעקב, ניכרים הדברים, כי יעקב לא ידע כי במרמה זו דיברו, אלא חשב שהמרמה הייתה כדי שיקחו דינה מביתו בעל כורחו, או להרוג שכם לבד בעל דבר, להרוג שכם לבד בעל דבר, לא להרוג כל אנשי העיר יחד. חיים הקדוש יש לו קושייה, מה זה ויאמר יעקב אחרתם אותי? מה, הרי יעקב היה כאשר שמעון ולוי הלכו, ובכל המסע ומתן הזה יעקב שמע מזה, מה, הוא לא היה גר במקום אחר, הוא היה גר באותו מקום שהיו אנשי שכם. אז מה פתאום עכשיו הוא בא ואומר להם אחרתם אותי, כאילו לא ידעתי כלום מלפני כן? אומר אור חיים הקדוש, הוא ידע. מה הוא ידע? שבניו הולכים לרמות את אנשי שכם, והוא ידע שבעצם הם הולכים להגיד להם כי ביכול אנחנו רוצים להתחבר אליכם, ורצה, והמילה הייתה בעצם סוג של רמאות. אבל מה הוא חשב? שהרמאות נועדה כדי להוציא משם את דינה, או כדי להצליח להרוג גם את שכם, שהוא הבעל דבר, שכם בן חמור. אבל שאתם תלכו, הבעל דבר תרתם משמע, אבל שאתם תלכו לנסות, תלכו להרוג את כל אנשי שכם, זה יעקב לא עלה על הדעת. ובכל אומר יעקב, מה פתאום? אחרתם אותי, הדבר הזה יגרום להבאישני ביושב הארץ, הכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, יתאספו עליי ויהרגוני, ונשמתי אני וביתי. ובאמת, מי שיעיין במעם לועז, יראה מלחמות גדולות ועצומות, שהיו שם ליעקב ובניו, עם הכנעני והפריזי, ואלה כל יושבי המקום, על המעשה הזה שהם עשו. מלחמות גדולות ועצומות. נכון, אז מי שאני ממליץ, ממליץ לעיין שם במעם לועז. לא, מה פתאום, הכוונה הייתה להיפרע מכולם. כן, זה ביאור אחד. יש ביאור כזה שבאמת מטרתם הייתה בעיקר להרוג אנשי שכם, אבל כיוון שאנשי העיר באו, אז הם באו כנגדם. אבל הפשוט היא לא כך, הפשוט שהם באו כנגד כל אנשי שכם, והיה להם סיבה לזה, היה להם סיבה לזה את ההם במפרשים ומסבירים. כן, טוב, הם רימו אותם, זה ברור, רק הרמאות הזאת הייתה לצורך. כן, ברוך טוב, אם לא יבינו מה אנחנו לא משע, כל מי יודע. גוי, מה, גוי אכפת לו של איזה יהודי הורג גוי והגוי ישתוק? פסוק למד א', פסוק למד א', ויאמרו החזונה יעשה את אחותנו, והם אומרים לו ליעקב ומשיבים לו תשובה, האם יעשה אחותנו כזונה? איך יכלנו להחשות? אגב, תשובתה מתקבלה או לא? אבל אתה רואה שיעקב שותק. פעם קראתי מאמר של איזה מזרוחניק שכותב שהנה מעשה שמעון ולוי היה ראוי, והנה תראו שאמרו אחזונה יעשה את אחותנו, ויעקב שתק. זאת אומרת יעקב הסכים. אמרתי שהבן אדם הזה נעצר בפרשת וישלח, הוא לא המשיך עד ויחי. שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מכורותיהם, כי בארור הפעם הרגו איש ובעברתם, זה ארור הפעם כי אז, ועברתם כי קשה, אתה חלקם ביעקב, פיצם ביתרי, איזה דברים קשים הוא כותב עליהם. זה שהוא שתק שם, זה לא אומר שהוא הסכים להם. תמשיך הלאה, אתה תראה איזה מילים קשות הוא אמר על הדברים, על מה שהם עשו. והיה להם פה טעות גדולה, היה פה אדם גדול, יש את יעקב, מה אתה הולך עושה דברים? אבא שלך כאן, גדול הדור. מה אתה הולך עושה דברים על דעת עצמך? אבל יש כאלה שרואים רק את העניין של הכוחניות, ונראה להם, וניכנס בהם, ובשליטתנו, בארצנו, ועוד כל מיני משפטים מהסוג הזה, והנה, ככה צריך להיות. אבל לא לקבל, לא לקבל תדמית מעוותת ומסולפת. צריך לדעת שהמעשה שהם עשו לא היה מעשה נכון. ולא תמיד הכוח הוא הדרך הנכונה. לפעמים הכוח הוא המזיק, לפעמים כשצריך, אז התורה היא זאת שתגיד לך לפעול בכוח, מבלי שום חשבונות. אבל הכל צריך להיות על פי דעת תורה, לא על פי אמוציות, ולא על פי כעסים זמניים, ארור הפעם כי אז, הוא מקלל את הכעס שלהם. מה שהם עשו לא היה נכון.
כן, אבל הוא רצה להוכיח מזה שהוא לא השיב. אמרו לו, אחזונה יעשה את אחותינו, נגמר, יעקב שתק, ומזה הוא הביא הוכחה, הם עשו נכון. אבל בלמה יעקב ושמעון ולוי, אחר אתם... אמת, אבל הם השיבו לו. על מה שהוא אמר אחר, תכף נראה מה התשובה, הוא רחי מנסה להביא מה בכלל התשובה. כי אם היו שואלים את יעקב, הוא אמר לו לעשות את זה. ודאי שכן, אתה רואה שהוא אמר, הוא אמר מפורש. יעקב אמר מפורש לא לעשות את זה. ועוד פעם, שלא לחשוד, אף אחד לא יעקב ולא אף אחד אחר, נפש הגוי יקרה בעיניו. ודאי שלא, אלא הכל עניין של סכנה. אתה הולך לסכן אותי ואת כל בני ביתי, ובניסי ניסים הם ניצלו, כמו שאמרתי. אז לכן, לעשות דברים מבלי לראות את התוצאות שלהם, ודאי שזה לא מעשה נכון. בוא נראה את האור החיים, הוא יסביר. ויאמרו אחזונה, צריך לדקדק מה תשובה זו עושה למיחוש יעקב על השמדתו, הוא וביתו. ולא אפילו לכתחילה אם שאלו הגויים אחת מהקת, וייחדוה, נותנים אותה להם, ולא יארגו כולם עליה, אפילו בעריות, ומכל שכן בדרך זה, שכבר היה מה שהיה. שואל האור החיים הקדוש, מה? זה לא מוסכם, מה שכתוב פה זה לא מוסכם, זה מחלוקת. שואל האור החיים הקדוש, הרי אם הגויים, כתוב שאם הגויים אמרו, תנו לנו אדם ונהרגנו, ואם לא נהרוג את כולכם, אסור לנו למסור אף אדם מישראל, יארגו כולם ולא. אבל אם אמרו תנו לנו את פלוני ונהרגנו, אז מותר לנו למסור אותו. בתנאי, אומר הרמב״ם, נו, מה התנאי? שחייב מיתה כשבע בן בכרי. כשבע בן בכרי זה הדוגמה שם שהיא זרקה את ראשו בעד החומה. כי הוא מרד במלכות דוד. אז יש מי שרוצה לומר, זה שיטת הרמב״ם, שרק אם הוא חייב מיתה באמת, רק אז מוסרים אותו. ויש מי שרוצה לומר, לא. גם אם הוא לא חייב מיתה, ברגע שהם סימנו אותו ואומרים אם לא תביא אותו נהרוג את כולם, אז ימסור אותו כי הם רוצים דווקא אותו ולא ימותו כולם. זה מחלוקת. יש מי שאומר לא, לפי הרמב״ם, גם אם סימנו אותו ואמרו לא תמסרו אותו נהרוג את כולם, אומר הרמב״ם ייקחו הם ויהרגו מי שירצו, אנחנו לא נמסור. למסור, אנחנו לא נמסור להם. אתה רוצה להיכנס, לקחת מישהו, אני, כמו שאתה יכול להרוג את כולנו, אתה יכול להרוג גם רק אותו. אנחנו לא נמסור אותו בידך. לנו יש איסור למסור אותו בידך. לפי שיטה, איך שהאור החיים הקדוש מבאר, וזה כמו הפוסקים שאומרים שאם הם ייחדו מישהו אז כן נותנים לו, אז הוא עדים בעריות. אם אמרו, תנו לנו אחת ונתמנה, אם לא נתמא את כולכם, יתמאו כולם ולא ימסרו. ואם אמרו פלונית, אז אם תימסר פלונית ולא יתמאו את כולם. והוא אומר בזה אפילו בעריות. מה זאת אומרת אפילו בעריות? אפילו בעריות וכל שכן במה? לא, כל שכן בפנויה, כי דינה הייתה פנויה, נכון? זה אפילו בעריות, אפילו באשת איש. הוא אומר, וכל שכן בפנויה, ומכל שכן בדרך זה שכבר היה מה שהיה. ועוד כל שכן, שפה כבר זה בדיעבד, זה לאחר מעשה, זה כבר היה מה שהיה. אז לכאורה שואל אור החיים הקדוש, מה הם עונים לו, אחזונה יעשה את... הוא כבר עשה! מה יעזור לך עכשיו מה שאתה עושה, הולך והורג אותם? זה כבר לאחר מעשה. ואפילו לפני מעשה, אם יחדו היית צריך למסור. וכל שכן פה שזה לאחר מעשה, וכל שכן פה שזה לא בעריות, אלא זה בפנויה. שואל אור החיים הקדוש, מה פתאום הם באים והורגים, וזה לא תשובה לשאלה של מה שיעקב שואל אותם, אתם מסכנים אותנו. איזה מין תשובה זו, אחזונה יעשה את אחותינו? אפילו אם מדובר בסכנה שלך, אתה צריך למסור אותה. אבל זה לא היה מלצון. לא משנה. מה זה לא משנה? על מה ההלכה נאמרה? תגיד לי. ההלכה שנאמרה, מוסרים, אם יחדו, מוסרים אותה. על מה זה נאמר? באונס או ברצון? מה ברצון? אני ברצון מוסר. הכוונה שעשו לה את מה שעשו לה, זה היה באונס. פשוט. הכל באונס. הוא אונס אותך למסור... מישהי, אם לא נתמא את כולם, מה הדין? מוסרים, מוסרים. כל ש... אז אם ככה, זאת אומרת, במילים פשוטות, הוא רוצה להגיד ככה, אם היו באים לבית יעקב, ליעקב עצמו ולאחים, אומרים להם, או שתמסרו את נשותיכם, או שאנחנו, תמסרו את פלונית, או שנתמא את כל נשותיכם, מה היו צריכים? למסור את דינה, נכון? אם יורים להתביאו את דינה, או שנתמא את כל הנשים, מה היו צריכים? למסור את דינה. כל שכם פה, שזה כבר בנעשה,
וכל שכן פה שזה במה מדובר בפנויה ולא באשת איש. אז מה התשובה הזאת? אנחנו לא נעשה את אחותינו. היית מצווה למסור, כל שכן פה שזה כבר לאחר מס, אז מה אתה הולך להרוג? ונכנס לסכנת נפשות. ההלכה אומרת, אסור לך להיכנס לסכנת נפשות, נכון? יפה, אז כל שכן פה שכבר יסעת מהסיפור, מה אתה הולך להיכנס לסכנת נפשות? בדיעבד עכשיו, מה אתה הולך עכשיו להרוג אותם? זה השאלה. הוא אומר, כשאתם הולכים להרוג אותם, מה אתם גורמים לי? סכנת נפשות. מותר להיכנס בסכנת נפשות בשביל דבר כזה? לא, זה השאלה של אורחיים הקדוש. אפילו אם היו מבקשים עכשיו את דינה, היה אסור לך להיכנס בסכנת נפשות. כל שכן, פה שזה כבר בדיעבד. לא, זה קשה לקבל. אורחיים יגיד משהו, אולי מעין מה שאתה אומר, לא דווקא עליהם. ואולי שיקבלו לומר, כי לא יחוש על הדבר, כי לא ירעישו אלא אם היו הורגים בלא סיבה, אבל הריגה זו לסיבה ראויה הייתה, שלקח אחותנו בעל כוחה ועשה זונה, והוא אומרה, מחזונה יעשה את אחותנו. אומר אורחיים הקדוש, כי הם אמרו לו, מחזונה יעשה את אחותנו, לא בא להגיד לו, ולכן כדאי להסתכן בסכנת נפשות. לא, הם אמרו לו, ולכן אין פה סכנת נפשות. כיוון שכל העמים יבינו למה באמת עשו את זה, למה באמת הם קמו והרגו את זה? בגלל שהיה כאן עניין של עוולה נוראה. אז הם אמרו לו, כולם מבינים את זה. כולם מבינים שהחזונה יעשה את אחותינו, ולכן קמנו והרגנו אותם. אז אף אחד לא יקום כנגדנו. אף אחד לא יבוא ויעשה לנו, יילחם כנגדנו, מכיוון שהם מבינים שזה בצדק. אם היינו סתם קמים והורגים, עם יושב לבטח, אז באמת אתה צודק. אבל פה, זה כולם ברור שהוא בא לעשות אחותינו כזונה, וזה דבר שאי אפשר לשתוק לו. אז התשובה שהם בעצם היו ואומרים לו, יעקב, אתה חושש יותר מדי. אתה מפחד שמא יקום להרוג אותנו? לא. כולם מבינים שהחזונה יעשה את אחותינו? אנחנו עשינו פה מעשה שבא לטבוע את כבוד אחותינו, והיה מותר לנו להרוג, וגם העמים יבינו את זה. ככה הם עונים לו. הם לא צדקו בזה, אבל ככה הם ענו לו. ואין הכוונה שחייב על הזנות, שהרי פנויה הייתה, ונוח אינו מצווה אלא על אשת חברו, וזכר ובהמה חיה ועוף, ואחותו מאמו. אומר אורחיים הקדוש, ושלא תטעה לחשוב, שכשהם באו וטענו, אחזונה יעשה את אחותינו, נתכוונו לומר, הרי במי בבן נוח שבא על הזונה חייב מיתה. אומר, לא נכון. מכיוון שהרי בן נוח אסור רק באשת איש, ובזכר בהמה חיה ועוף ואחותו מאמו. זאת אומרת, שאר העריות אין לו לבן נוח. אז אם אילה כשהוא בא על דינה יש להם דין מוות? לא. אז זה לא הפשט באחזונה יעשה את אחותנו, הרי חייב מיתה. לא, זה הפשט, הוא לא חייב מיתה, אלא הפשט הוא כמו שהסביר אור החיים, אחזונה יעשה את אחותנו. כולם מבינים שזה טיעון, וכולם יסכימו שלכן הרגנו אותם בצדק, ולא יבואו אלינו בתלונות, לא יבואו להילחם כנגדנו. או ירצה להשיב עוד תשובה, למה, איפה פה הטענה באחזונה יעשה את אחותינו? כי עד רבה יסתכנו בין האומות כשיראו שבזוי אחד שלט בבת יעקב, הוא פעל ועשה כחפצו ורצונו, לא תהיה לצוניהם תקומה בין העמים, ועד רבה בזה תהיה חיטתם על העמים וירעדו מפניהם. הוקר לנו מהיום. כוח ההרתעה שלנו ישחק. אם אנחנו ככה נשתוק על מה שעשו לאחותינו, עד רבה, יש סכנה לנו. יגידו, הנה ראית? בא איזה משוקץ אחד, שלט בביתם, והם שתקו ולא עשו שום דבר. כנראה שהם נחנחים כאלה, אפשר לבוא עליהם, להקות בהם, לעשות להם מה שירצו. אז עד רבה, כאשר כולם יראו שאנחנו לא נותנים שכזונה יעשה את אחותינו, עד רבה בזה יבינו שלא כדאי להסתכן עם משפחת בני יעקב, ותיפול חיטתנו עליהם, תיפול עליהם ממטה בפחד. וגם בזה כן, הם לא צדקו. כמו שאמרתי, כמו שחזל מביאים, שבאו להילחם כנגדם מלחמות גדולות, כך שטענתם לא הייתה נכונה. מה עכשיו היה רשום? מה חיטת השם על כל העמים מסביב? נגיע לזה. אבל למה הוא עוד לא נכון? לא, אבל... אבל עוד פעם, על פי דעת תורה, זה לא מה שהיה צריך לעשות. פסוק, פרק למד ה' פסוק א', ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלי בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. קום עלי בית אל ושב שם. אומר אור החיים, תם אומרו ושב שם,
זאת אומרת, אם הוא אומר לו להגיע לבית אל, אז פשוט הוא רוצה שהוא יושב שם. עד שהשם לא אומר לו תלך משם, אז הוא אמור לשבת שם. פירוש אגם שהוא מארץ הכנעני יושב הארץ, שב שם ולא תפחד מהם. בית אל זה ארץ הכנעני. בית אל שם אלה שאני חושש מהם. להבאישני ביושב הארץ בכנעני. אז אולי עדיף שלא ילך לשבת שם? אומר לו השם, אל תירא. ושב שם. או יאמר ושב שם, ולא תשב כאן, כי שכיח היזק שם במקום הפרצה. הוא אומר לו, לך ושב שם. למה ושב שם? כי לשבת פה שכיח היזקה. מה זה שכיח היזקה? היזק מצוי. כיוון שפה, עם כל מי ששמע בעניין הזה, יבוא לחפש אותך כאן. כל מי שירצה להינקם ממך, יבוא להיפרע ממך פה. אז עדיף שתלך מכאן. או ירמוד על זה הדרך ושב שם, פירוש, שם היה לך לשבת. ולא במקום זה, כי אין ראוי לתת מרגוע לרגליך עד שמה, ועשה מזבח. יעקב הרי נדר לעשות מזבח, ואת הנדר הזה הוא עדיין לא קיים. רש"י מזכיר את זה. קום עלי בית אל, לפי שאחרת בדרך, נענשת, ובא לך זאת מביתך. היית צריך ללכת ולהקריב את המזבח, כמו שאמרת, שאתה מתחייב, תתחייב, השם שמרני בדרך הזה וכולי, אני מתחייב להקריב קורבן. אז לכן הוא בא ואומר לך, שב שם, שם היית צריך לשבת, אם היית יושב שם, היה לך שקט. ולכן לך ועשה מזבח כפי שנדרת. פסוק ב' ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, ויתארו והחליפו סמלותיכם. יעקב מצווה אותם להסיר את אלוהי הנכר אשר בתוכם, ולטהר גופם ובגדיהם. פלא עצום, עבודה זרה אצל יעקב, מאיפה? פירוש, להיות שרצה יעקב לסמה המקום ההוא, חש שמה ייקחו בידם מאלוהי העמים ויהיו ברשותם, ולהיות שלא היה עמהם, לא היו עמהם מהאומות שיבטלו אותם קודם שיעברו לביתם, אין להם ביטול על ידי ישראל. יעקב רצה לסמה משם, אבל כזכור לכם על מה הם פשטו, על שכם. כשמשכם מה הם לקחו? הכל. כשלוקחים הכל, מה יש שם גם? עבודה זרה, והיו להם עבודות זרות שעושים מזהב, מכסף, אלוהי כסף, אלוהי זהב, דברים יקרים מאוד. אז הוא בא ואומר להם, אתם עכשיו, מכל הרכוש הזה שלקחתם, מכל השלל, תוציאו מידכם את אלוהי העמים. עכשיו, מה עושים עם עבודה זרה? הגמרא אומרת שעבודה זרה של גוי, רק גוי יכול לבטל אותה. מה זה לבטל אותה? לבטל אותה הכוונה לבעוט בה, להגיד אי אפשי באלוה זה, לזרוק אותו, לעשות כל מעשה של ביזוי. אם אני בתור יהודי אקח ואבטל עבודה זרה של גוי, זה לא יעזור, זה לא תופס. את מי דוד לקח כדי שיבטל לו את זה? איתי הגיטי. איתי הגיטי לקח דוד, חזל אומרים, למה לקח אותו איתו? כדי שיבטל את העבודה זרה שדוד היה לוקח במלחמה. עכשיו, כל זה מועיל מתי? כאשר העבודה זרה לא הגיעה לידך. אבל אם העבודה זרה הגיעה לידך וזכית בה, אין לה בטלה עולמית. לא אתה יכול לבטל, ישראל לא מבטל עבודה זרה, וגם הגוי לא יכול לבטל, כי היא כבר של ישראל. גוי יכול לבטל עבודה זרה אפילו של גוי אחר, או כל עוד שישראל לא זכה בה. ישראל, מה? אחרי שהוא זכה, פשוט כבר לא יכול. שורף, זה מעשה הדין, צריך לשרוף, לעשות מעשה שיפורר אותו, לא משהו שיכול להנות ממנו. אתה לא יכול להתיך את הזהב לעשות טבעות. אלא אם כן הגוי יעשיר. אלא אם כן, לפני שזכיתי הגוי ביטל. לדעת רוב הפוסקים צלב היום לא נחשב לעבודה זרה, והסיבה לכך מכיוון שא' הגויים לא עובדים את הצלב. הצלב זה רק מתשמישים של המזכיר להם את אותו תמה, אבל זה לא משהו שלא משתחווים כבעל כוח עצמי. והסיבה הנוספת, מכיוון שכל הצלבים שמציירים היום, לא מדבר כנסיות, מתכוון, כל הזה, זה סמל רק. דוגמה, שברולט, הצלב זה רק סמל. אתה מבין? זה לא צלב של עבוד, זה לא כנסייה.
גם דגל שיש שם הצלב זה רק סמל. נכון, נכון, אבל זה כמו שאם לעבדי יפה הבדלות אתה שים מגן דוד, מה זה אומר? שאתה כאילו מאמין בהשם. מי אמר? יש סמל מגן דוד, הכופרים פה הם שמו את הסמל מגן דוד, נכון? אז מה זאת אומרת? שבעצם הסמל הוא סמל בלבד, זה הפך להיות סמל. אז רכבים, כמו יש רכב קלקי, שברולט, יש עוד רכב שיש שם גם צלב, אלפה רומאו, גם באלפה רומאו יש ממש גם שם ממש שתיב הערב. אז בזה מעיקר הדין, כמו שאמרתי, הפוסקים קודים זה לא לשם עבודה זרה, אז לכן אין איזה. עם כל זה, היו הרבה גדולי ישראל שמקפידים מאוד. סטייפלר, אם היה רואה שני קווים שחוצים אחד את השני, על הסטנדר אפילו חרות, היה מגרד, אפילו שאף אחד לא התכוון לעשות סתם. אפילו סתם ככה. מי שילך יראה בלדרמן, יראה שכל החלונות הם לא בנויים בצורה כזאת, הם בנויים בצורה כזאת. יש חלון, יש ככה, הולך על החסון. כדי שלא יהיה מצב של שתי בערב. פעם הסטייפלר ישב בבית, הסתכל בחלון, ראה שהחברת חשמל, לפני כמה ימים עשו לו התקנה של החשמל, הם עשו חוטים שחוצים אחד את השני. ביקש שיתקשרו לחברת חשמל, לבקש מהם לשנות את זה. כלומר, חברת חשמל תבוא להחליף לך את החוטים בגלל שזה... אמר להם, צריך לעשות את ההשתדלות. התקשרו, באו חברת חשמל, שינו לו את החוטים. שינו את החוטים ברחוב, היו חוטים שחוצים אחד את השני, שינו אותם. רצון יראב יעשה. כשבן אדם צדיק הוא מקפיד מאוד על דבר מסוים, משמיים מסייעים מאוד בידו. אז על כל פנים זה בנוגע לעניין הזה של הצלב. נחזור לעניין שלנו. פירוש, להיות שרצה יעקב לשמה המקום ההוא, חשמה יקחו בידם אלו יעמים ויהיו ברשותם. ולהיות שלא היו עמהם מהאומות שיבטלו אותם קודם שיבואו לביתם. לא היה לנו פה גוי שיבטל לנו את העבודה זרה, אין להם ביטול על ידי ישראל. אבל עדיין יש קושייה. אגב, למה אין לנו מהאומות? כי מה עשו לשכם? הרגו אותם. ואם תאמר, למה לא ביטלו אותם נשי אנשי שכם, קודם שבאו לידם, כאומרם זל, גוי מבטל עבודה זרה בעל כורחו, ואפילו עבודה זרה של חברו, אז ניתן היה לחוף את הנשים לבטל את העבודה זרה. נשי שכם הרי לא מתו, ויש לומר כי הנשים דינם כקטנים, ואין הקטנים מבטלים עבודה זרה, כמו זה אמרינה, מסכת עבודה זרה, ואמרו שם, וזה לשונו שמאמינה, היודע בטיב עבודה זרה, מבטל את העבודה זרה, ושאינו יודע בטיב עבודה זרה ומשמשיה, אינו מבטל, והנשים דינם כקטן. זאת אומרת, כדי לבטל עבודה זרה, לא עושה כך גוי שלא מבין כלום מהחיים שלו, צריך שיבין בטיב עבודה זרה, יבין בטיב משמשיה, והוא ילך ויבטל את העבודה זרה. זה נקרא ביטול. נשים לא מבינות בתחומים האלה, ולכן גם פרעה כשאמר לעם ישראל ללכת לעבוד את השם במדבר, מה הוא אמר להם? לא כן, תכונה גברים כי אותה אתם מבקשים. זאת אומרת, אצל הגוי נשים אין עניינם ברוחניות, בעבודה, בכוונה בתפילה, זה לא היה עניינם כלל. ולכן אומר להם פרעה, אם אתם רוצים ללכת לעבוד, מי צריך ללכת? הגברים. מה אתם רוצים? מה העניינם של הנשים? זה מה שאומר פה אורחיים הקדוש. נשים לא מבינות בתי עבודה זרה, לא היו באות להתפלל, הולכות למסגד או לכנסייה, לא היה דבר כזה. לא היו הולכות להתפלל, לא היה כלל עניינם עם העניינים של העבודה זרה. כל מי שהיה בעבודה זרה זה היה בעיקר האנשים. לא שלא היו נשים שהיו עובדות, היה רואים שהיו כאלה מבקות את התמוז, ועוד כמה וכמה עניינים שראינו שכן היה קשר לעבודה זרה, אבל עיקר העבודה זרה זה על ידי האנשים. אז הם לא מבינים, הם לא מבינות בטיב עבודה זרה, לא יעזור שהם יבטלו כי דינם כקטן. או אפשר... האם השם המלך הזה שהייתה מגדצת בבית? נכון. גם עתליה וגם איך קוראים לה וגם איזבל לא, היא אמרה שהיא חולה, נכון, אתה צודק. לא, מה שהם אמרו שם שהן כולל נשים כדי שאנשים לא יישארו בבית ויכול לקרות כל מיני בעיות כמו שקרה עם זה, אתה מבין, עם זלחה. זלחה זה אשת פוטיפר. או אפשר עוד באור, אומר אור החיים הקדוש, שלא היו מדקדקים שלא יגיעו לידם עד שיבטלו אותם. או, תוך כדי המלחמה, מי עמד לו בראש, לך תביא אישה, שהאישה תבטל את העבודה זרה, אלא לקחו את כל השלל ונמלטו. ולאחר מכן, כבר נמצאו בבעיה. פתאום רואים, זכינו בעבודה זרה, אחרי שזכינו מה? אין ברירה, אי אפשר לבטל אותה. או, עוד פירוש,
שהיו עבודה זרה נסתרים בחילים וכדומה, ולא היו ניכרים מסם לתקן ביטולם קודם שיגיעו לידם. ואז הציבה יעקב לבדוק ולהסיר הכיעור. או ייתכן מאוד, אומר אור החיים הקדוש, שבאמת הם ניסו לחפש עבודה זרה ולבטל אותה, אבל היה להם, לדוגמה, בתוך הכלים, הוא גם הוא לקח לגלום בשלל, לדוגמה, חליפות. פתאום הוא בא, רואה על החליפה, יש צלם של עבודה זרה, לדוגמה. הוא לא ידע, זה היה תמון בתוך הכלים, או בתוך קופסה, או בתוך כל דבר. פתאום מתחיל להוציא את הכל, ואז מגלים שבתוכם יש עבודה זרה. זה כבר אחרי שזכינו, כמו שאמרנו, כבר אין לזה בטלה עולמית. או אולי שנתערבה עבודה זרה או תשמיש עבודה זרה שלא נתבטלו ונעשו הכל. עוד אפשרות, כתוב שאם דבר עבודה זרה נתערב בדבר היתר, אין לו בטלה. אלא מה? צריך לשרוף הכל. אז הוא אומר, נתערב עבודה זרה, איזשהו דבר, כלי של עבודה זרה, ונתערב, דוגמה, בכפות רבות. כף של עבודה זרה, נתערב בכפות רבות. אז מה קורה בעצם? אז הכל נאסר מדין עבודה זרה. ואמר להם שיתהרו ממגע עבר, כי העבודה זרה מטמאה אדם וכלים. עכשיו הוא אומר להם, אחרי שתתהרו מהעבודה זרה, מכאן ואילך אתם צריכים לעשות טהרה. הטהרה היא על מה? זאת אומרת, אחרי שתוציאו מכם את העבודה זרה, צריכים טהרת הגוף. טהרת הגוף על מה? על מה שבעבר נגעתם בעבודה זרה, מה שבעבר נתמתם. כי העבודה זרה מטמאה אדם וכלים. מניין לעבודה זרה שהיא מטמאה כנידה, נו אשר? תזרם כדבה, נכון? תזרם כמו דבה. משנה בשבת. מסרת שבת, יכול להיות. אבל מסרת שבת, הגמרא אומרת מניין שנאמר תזרם כמו דבה. נכון, זה במשניות, מי שקורא משניות שבת. תכף. כי העבודה זרה מטמאה אדם וכלים. העבודה זרה מטמאה גם את האדם וגם את הכלים. ואומרו החליפו סמלותיכם, אז בסדר. אז אני מבין למה אני צריך להיטהר. כי נתמתי כשנגעתי בעבודה זרה. אבל למה אני צריך את בגדיי, כלים הכוונה, הבגדים שלי? למה אותם אני צריך לטבול? על דרך מה שכתב הרמב״ם פרק מהלכות אבות הטומאה, וזה לשונו. כל אב הטומאה שמטמא במגע ובמסע, בן אב וכולי, אדם הנוגע בו או הנושאו מטמא בגדים בשעת מגעו. יוצא אם ככה שכאשר בן אדם מרים עבודה זרה, מה קורה לבגדים שלו? נטמאו בשעת המסע, הם נטמאו. שימו לב, לא צריך לשים את זה על הבגד כדי שהבגד יטמא. עצם זה שהרמתי את זה, מטמאים נטמאים בגדי הנושא. בסדר. בסדר, זה מה הקושייה? אין קושייה. זה לא מה אורך חיים הקדוש, על ידי זה שהרימו את העבודה זרה, זקוקים גם לטהרת בגדיהם. הגוף נטמא, הוא נגע בעבודה זרה, מטמא אדם. אדם הנוגע בו הנושאו, הוא מטמא גם את הבגדים. אז רגע, הכסף הנושאי, יש להם סמנים של עבודה זרה. מה עושים? אז הם גם אמרתי, זה אותו דבר. זה אותו דבר, אמרתי, זה אותו דבר, זה סמל. זה יותר סמל, זה לא, הם לא עושים את זה לעבודה זרה, כי לא אף אחד לא לוקח את המטבע המשתחווה לה. זה לא עבודה זרה. היה מעשה, אם כבר אתה שואל, גם אם מנשקים את הצלב, זה לא, זה כמו תלך להבדיל אלף אלפי הבדלות, שבן אדם מנשק דבר שבקדושה. אז זה האלוה שלו? לא. אז גם פה, כשהם מנשקים את הצלב, זה לא האלוה שלהם. הצלב זה משהו שמזכיר להם את התמה, את הצלוב. אתה יודע שאומרים, מי הבן אדם המאושר בעולם? אומרים זה האפיפיור, כי כל בוקר הוא נכנס לעבודה ורואה את הבוס שלו צלוב. כן, בעיקר בארצות המזרח עדיין יש עבודה זרה. לזה אמר להם שאפילו לא נגעו השמלות בעבודה זרה, הרי הם טמאים וצריכים להחליפם. גם אם הבגד לא נגע בעבודה זרה, אבל הוא נטמע מעצם זה שאתה נטמאת מהעבודה זרה, מעצם זה שנסעת עבודה זרה. ולזה דקדק לומר סמלותיכם. מה זה סמלותיכם? פירוש אותן שהיו עליהם בעת שבזזו הביזה שהיו בעבודה זרה. מה שהיה בזמן הלבישה. אבל פה אור החיים הקדוש יש לו קושייה. ואם תאמר למה יחוש להחלפת בגדים,
והלא אין אדם וכלים מקבלים טומאה, אלא מאב הטומאה. ובגדים אלו, לו יהיה שנגעו בעבודה זרה עצמה, אינם נעשים אב הטומאה, ואינם מטמאים אדם. מה קשה לו? יש לו קושייה עצומה. שואל הרב חיים הקדוש, בסדר, הבגדים נטמאו. אם אני טבלתי, ואני חוזר ולובש את הבגדים, מה קורה לי? כלום. לא קורה לי כלום. והלא אין אדם וכלים מקבלים טומאה, אלא מאב הטומאה. ובגדים אלו, לו יהיה שאפילו הם עצמם נגע בהם עבודה זרה, הם עדיין לא נעשים אב הטומאה, אלא מה הם נהיים? ראשון לטומאה. ובתור ראשון לטומאה, הם לא מטמאים אדם, אדם לא נטמא מראשון לטומאה. כדי להתאמה, אדם צריך להתאמה ממה? מאב הטומאה. אז מה אכפת לך שהבגדים שלי נטמאו? עכשיו, אחרי שאני נטהרתי, הבגדים כבר לא מטמאים אותי. אז יכולה, עצם זה שנטמאים לא מפריע. מה מפריע? העיקר שאני אהיה טהור. יראה, כיוון שמצינו קריאת שם לעבודה זרה, מתים. פה אור החיים הקדוש אומר חידוש עצום. זה לא להלכה, אבל ככה אור החיים הקדוש נוקט. כיוון שמצינו קריאת שם לעבודה זרה, מתים. כדכתיב, ויוכלו זבחי מתים. ומצינו שאמרה תורה, חרב הרי הוא כחלל. וכתב הרמב״ם בפרק ה' מלכות טומאת מת, וזה לשונו, והוא הדין לשאר כלים ובגדים. דהיינו, לא רק אדם נטמא מחרב, אלא גם כלים ובגדים. אם כן, נעשו הבגדים כטומאת עבודה זרה עצמה, ולזה יצב הצדיק להחליף הבגדים. חידוש גדול מה שכותב אור החיים הקדוש. אנחנו נסביר, כתוב חרב הרי הוא כחלל. מי יודע מה פירוש הדבר? למדנו את זה בבא קמא. מת, מה דינו? איך הוא נקרא? אבי אבות הטומאה. ואם משהו נגע במת, מה הוא נקרא? אב. אבל אם חרב נגעה במת, צדוק החרב, כל דבר מתכת שנגע במת, אז הוא נקרא אבי אבות הטומאה כמו המת עצמו. הוא נחשב כמו המת עצמו. אז התוספות בבבא קמא שואל, אז אם ככה, למה אתה קורא לו תולדה? הוא הופך להיות כמו אב. אומר התוספות, הוא תולדה. למה? כי המת שיגע בחרב אחרת, עוד פעם יעשה אותה מה? אבי אבות הטומאה. אבל חרב שתיגע בחרב אחרת, כבר תעשה אותה אב. היא לא אבי אבות. אתם מבינים? זאת אומרת, היא כמו המת מבחינת הדרגה, אבל להעביר הלאה היא כבר פחות מהמת. כי האמת, כל חרב שתיגע בו תהיה אבי אבות הטומאה. לעומת זאת, החרב הזאת שהיא אבי אבות הטומאה בגלל המת. אם עכשיו היא תיגע בחרב אחרת, היא תעשה אותה אב. היא לא תעשה אותה אבי אבות. בקיצור, לא נהיית מת עצמו, אלא כמו מת. אז נחזור לעניין. אומר אור החיים הקדוש, יוצא אם ככה, שאם אני אומר, אם אני אומר שלדוגמה, אם אני אומר לדוגמה שהבגד הוא נהיה, אם נגיד שהאדם הוא כמו נהיה אבי אבות הטומאה, או נגיד החרב, נגיד אבי אבות הטומאה, והיא נוגעת בבגד, אם נגיד שהבגד נהיה אבי אבות הטומאה, אז הוא מטמא את האדם, כי האדם נטמא מאבי אבות הטומאה, או מאב הטומאה. רגע, אני רוצה רק להסביר למה. בחרב אנחנו מבינים את זה. אם חרב יגע עכשיו, תיגע עכשיו בבגד, מה היא הופכת אותו? לאב, נכון? כי היא אבי אבות. אומר אור החיים הקדוש, תדע לך, עבודה זרה היא כמו חרב. מה פתאום שנגיד דבר כזה? אומר אור החיים, מכיוון שאתה רואה שהוא קורא לזה ויוכלו מזבחי מתים. העבודה זרה היא כמו מת. זבחי מתים. אז עכשיו, כשמשהו נטמא, אומר כתב הרמב״ם, בלכות תומת את בועדין לשאר כלים, זאת אומרת לא רק אדם נטמא מחרב, אלא גם שאר כלים. אז יוצא אם ככה, שהעבודה זרה שנגעה בבגד, היא בהשוואה למת שנגע בחרב. מת שנגע בחרב, מה עשה אותו? אבי אבות הטומאה. אז עבודה זרה היא כמו מת, אם היא נגעה בבגד, מה היא עשתה אותו? אבי אבות הטומאה. עוד פעם, זה בהשוואה גמורה למת שנגע בחרב. מה נהיה החרב? אבי אבות. אז גם עבודה זרה היא מת, אתה רואה זבחי מתים, ואם העבודה זרה תיגע בחרב, או בכל דבר, כלי, לא משנה מה, מה הוא יהפוך אותו להיות כמוהו? מה הוא? אבי אבות הטומאה. אז עכשיו, ברגע שהאדם נוגע בבגדים, מה קורה לו? הוא נטמא מאבי אבות הטומאה, נהיה אב הטומאה. אז ממילא אומר אור החיים הקדוש, לכן אמר להם, אתם חייבים להחליף כאן את הבגדים. כי הבגדים האלה, היות ונטמאו בעבודה זרה, שזה שווה ערך למת, אז אתם בעצמכם תחזרו ותתמאו בהם, אם לא תחבסו שמלותיכם, אם לא תטבלו אותם, לכן הכריח אותם
גם להחליף את הבגדים. כמו שאמרתי, זה לא מוסכם להלכה, הפשוט שזה לא כך על פי ההלכה, אבל האורח חיים הקדוש כנראה אומר את הדברים יותר על דרך על דרך החידוד, כן, לבאר את הדברים. חלל זה מת. דקרו בן אדם ומת, הוציאו את הסכין, מה הדין של החרב? אבי אבות אטומה, כמו המת עצמו. פסוק ה', גם החלל, גם האוויר, לא קשור, לא קשור, לא קשור, לא קשור. חלל זה מת. ויסעו, ויהי, בואו נראה פסוק ד', ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנחר אשר בידם ואת הנזמים אשר באוזניהם ויתמון אותם יעקב תחת האלה אשר עם שכם ויסעו ויהי חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם ולא רדפו אחרי בני יעקב. אומר אור החיים הקדוש, ויסעו ויהי חיטת אלוקים, אולי שחידוש ישמיענו כי הגם שנסעו משם, וזה יגיד על ענף הבריחה, אף על פי כן ויהי חיטת. מה החידוש פה שנאמר? אומר אור החיים הקדוש, ויסעו, בעצם הייתם ליד שכם, היקטתם אותם, פתאום אתם קמים והולכים. מה זה מראה לאנשים? בריחה, נכון? אתה נמלט, כיוון שאתה מפחד שיבואו כנגדך. ועכשיו כשרואים מישהו בורח, כלב שרואה מישהו בורח, מה עושה? רודף אחריו, נכון? כלב רואה מישהו על אופניים, אוי לא. אז במצב כזה יוצא... עד שאתה מגיע על האף, אבל אתה מבין? עוד פעם, אני אומר, עד שאתה מגיע על האף, זה כמו שאתה מזכיר לי שהחתולים פעם עשו ועידה, האכברים, והם החליטו שכיוון שבלתי אפשרי עם החתולים והסכנה שיש להם מהם, אז הם החליטו לשים לחתול פעמון על הצוואר, ותמיד שהוא יגיע אנחנו נדע, רק לא מצאו את המתנדב, אתה מבין? זה בדיוק היה הבעיה. הוא כבר יותר קשור לעניין, היה פעם רבי אחד שיצא עם התלמידים, יצא עם זה, עם החיידר, יצא איתם ליום שדה, ראו כלבים מרחוק, אמר להם אין לכם מה לדאוג. אומר, אם הכלבים מתקרבים, אומרים, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. כלבים התחילו להתקרב, הרבי היה הראשון שברח, נמלט, כולם ראו אותו, ויעשו כן כמוהו, כולם ברחו אחריו. אמרו לו הרב, אבל למה לא אמרת פסוק? אמר להם, מה אני אעשה שהכלבים לא נדעים אפילו להגיד פסוק? זה סיפר פעם המגיד. כאשר הוא הגיע לזה בית כנסת, אמרו לו, בית כנסת רפורמי, אמרו לו, תגיד רשע, אבל בלי פסוקים. אז הוא סיפר להם את הסיפור הזה. מה, סיפורים? הוא סיפר לכם סיפור. הכלבים לא נותנים להגיד אפילו פסוק. הסיפור הזה, כאילו, סיפור אמיתי, אבל אחד הלכת בפניים. הוא רדף, אחת עם הרגל, איך שהוא נגע לו, בא, פיצים, בום, מת נפל. טוב. היה לו נער קדושה, זה לא כל הבעל. טוב, הלאה. נעשה לזה דרות ויילר, תגיד לי איך זה הולך. אתה תחפש פתאום את הרגל, אתה פתאום תגיד, היה לי פה רגל. טוב, הלאה, עד כאן עושה כלבים, בואו רבותיי. אומר טעם אומרו ושם שם. טוב, סליחה, דילה, ויסעו, אולי חידוש השמיענו, כי גם שנסעו משם, אז לכאורה זה יגיד על ענף הבריחה, ואם כן זה אמור לסכן אותם יותר, אומר לך חידוש ויהי חיטת אלוקים. השם הפיל אימתו עליהם, או על זה הדרך, הגם שראו שמלטו מידם והלכו להם, אף על פי כן נפלה עליהם אימתה ולא רדפו והסכימו על מליטתם. עוד הסבר, הגם שראו שמלטו מידם והלכו להם, ואז יש יותר מוטיבציה לנפגע לבוא ולהיפרע מן הפוגע. למה? כי הוא אומר, וואלה, עוד מעט הוא הולך, אני לא אוכל לפרוע חובים ממנו. אומר, אף על פי כן, נפלה עליהם אימתה ולא רדפו והסכימו על מליטתם. תהיינו, מזיגה שתקו והסכימו שהם ילכו להם וימלטו להם למקומם. העמים שהיו סביבותם. כן. אז באמת, לפי המדרש שמתאר שהיו מלחמות רבות, אז הפשטות היא שהמלחמות היה בשלב הראשון. ופה הוא מדבר לאחר מכן, כשהם קמו ועזבו, אתה מבין? לקח להם זמן לזה? כן, דהיינו בתחילה, היה להם מלחמות רבות, אז השם אומר לו שיקום ויעלה בית אל, וכאשר הוא קם ועלה, אפילו שלכאורה נראה כאילו הם בורחים, אז אולי עכשיו העמים יבואו, ועוד פעם ינסו להקות בהם, כי הם יראו שהם מנסים לברוח, אומר לך, אף על פי כן, היה חיטת אלוקים עליהם. זה שהם תיארו את עצמם, זה גם עושים. קדושה ודרה, בפשוט, אמת. ודאי, הכל היה בארץ ישראל. אבל הוא קרא לירושלים, מה זה?
בית אל, בית אל, קום עלי בית אל. איפה הם? הוא עלה בשכם והוא עלה לירושלים. הוא היה כן. לבית אל. הרבה עמים היו בדרך? מה זה בדרך? הם גרו פה. פסוק זין. ויבן שם מזבח ויקרא למקום אל בית אל, כי שם נגלו אליו האלוהים בבורחו מפני אחיו. ויקרא למקום אל בית אל, הגם שכבר קראו כן בבורחו מפני עשיו. חזר ויקרא למקום בית אל. חזר והוסיף לו אל בית אל, פירוש ייחד שמו יתברך על המקום ששמו בית אל. זאת אומרת, עד עכשיו זה היה בית אל, עכשיו הוא ייחד את שמו אל בית אל, דהיינו מקום ששם השראת השכינה, ונתן טעם לזה כי שם נגלו, ולצד שמקום זה שם קנה הבטחות שנתקיימו בו יחד, הוסיף להעלות למקום ההוא. כיוון שבמקום הזה הוא קנה את ההבטחות שנתקיימו בו, הכוונה השם יבטיח לו לא לירה ולא לחשוד ולא לחשוש מפני עשיו, לכן הוא הוסיף לעלות למקום ההוא, הכוונה כמו עשם איזה מקום קדוש שהוא ממשיך והולך ומקריב שם קורבנות. פסוק י' ויאמר לו אלוהים שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. אומר אור החיים הקדוש, שאלה מעניינת שאני בטוח שכל אחד שאל אותה את עצמו, פה אור החיים הקדוש גם הוא ישאל אותה ויתן לנו תשובה. צריך לדקדק, מה נשתנה יעקב מאברהם? כי הקורא לאברהם אברהם עובר בעשה, אבל הקורא לישראל יעקב אינו עובר. הגמרא אומרת, מי שקורא לאברהם אברהם עובר בעשה. למה? כי מה השם אמר לו? לא יהיה שמך עוד אברהם, כי אם אברהם. שואל אור החיים הקדוש, זה כתוב גם על יעקב, לא ייקרא שמך עוד יעקב כי עם ישראל. ולמה אנחנו רואים שכן אפשר לקרוא ליעקב יעקב? שינוי שם, ויעקב זה תוספת שם. זו השאלה, מי אמר זה תוספת? כתוב לא ייקרא עוד. מי אמר? כתוב לא ייקרא. אבל הוא התחשבן עם מה שאתה אומר עכשיו, בואו נראה. והאגם של רבותינו זכרה לברכה אמרו כי יעקב אהדרי קרא, זאת אומרת, ביעקב אנחנו מוצאים שהתורה ממשיכה וקוראת לו יעקב. אז מה זה מוכיח לך? יעקב לא זז ממקומו, רק התווסף לו שם ישראל, אבל שם יעקב על מכונו עומד. אבל באברהם לא מצינו יותר לעולם שנקרא בתורה אברהם, אחרי שהשם קרא לו אברהם. אני שמתי לב שהיה רע ליעקב, חזל אומרים שיש הבדל, יעקב זה כאשר מצבם נמוך, וישראל זה כשמצבם של ישראל גבוה, וזה מלשון שררה, ויעקב מלשון עקבה. ולמה לא נלמוד ממנו, סליחה, ממה דאהדרה לי יעקב, הגם שאמר בו לא ייקרא, ואהדרה כמו כן באברהם? שואל האור החיים הקדוש, לכאורה, למה יעקב לא יהיה בניין אב? כמו שביעקב נאמר לא ייקרא, ואף על פי כן התורה כן חוזרת וקוראת לו בשם יעקב, אז גם נלמד מזה לאברהם, שהגם שבאברהם כתוב לא ייקרא, אף על פי כן אפשר לחזור ולקרוא לו עדיין אברהם. ואולי, כי לצד ששינה השם דברו הטוב האמור ביעקב מהאמור באברהם, במה שאמר שמך יעקב, כי לא היה צריך לומר כן, כי מה חידש בזה באומרו שמך יעקב, אלא ודאי שנתכוון לומר שם קבוע הוא לך. אומר אור החיים הקדוש באור נפלא, יש פה עריכות דברים שכל מי שקורא אותה ודאי שם לב לקושי. ויראה אלוקים ליעקב ויאמר לו אלוקים שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב כי אם ישראל יהיה שמך. נכון? שמך יעקב אנחנו יודעים מה זה, שמך יעקב לא יקרא עוד שמך יעקב, כל העריכות הזאת. ברוך חיים הקדוש בא שם אמר לו שמך יעקב נקודה, שם הזה קיים, שם הזה על מכונו עומד, לא ישתנה, שמך יעקב, אבל לא יקרא שמך עוד יעקב בלבד, אלא ישראל יהיה שמך. מעכשיו יקראו לך יעקב בצירוף ישראל, אבל לא יעקב לבד. זה מה שהוא אומר, שלא היה צריך לומר שמך יעקב, כי מה חידש באומרו שמך יעקב, אלא ודאי שנתכוון לומר שם קבוע הוא לך. אבל פה אור החיים הקדוש עדיין, הדבר הזה מעורר אצלו שאלה. בסדר, אז ראינו למה אצל יעקב אומרים שמותר לקרוא לו, כי זה כתוב בפורש אצל אברהם, לא כתוב שמך אברהם, משמע שהשם אברהם עבר ובטל מן העולם.
אבל מה שלא הבנו עדיין זה מה ההיגיון שמאחורי הדברים. למה? אומר האור החיים הקדוש, אלא שצריך לדעת טעמו של הקדוש ברוך הוא. למה באברהם הקפיד על אברהם ועל יעקב לא הקפיד? למה באברהם השם אומר אסור לקרוא אברהם והקורא אברהם עובר בעשה, ואילו ביעקב השם אומר לא, שמך יעקב, עדיין תיקרא גם בשם יעקב. ויראה כי יש טעם נכון, והוא למה שקדם לנו, כי שמות בני האדם הם שמות נפשותם, והשם שם שמות בארץ, ודרשו זל אל תקרא שמות אלא שמות. כי מה זה בעצם שם? שם זה אותו כוח שמשתלשל מהשורש העליון של נשמת האדם, ודרכו האדם יונק. אומר והנה יעקב יש שם נפש שהייתה לו, ולזה אגם שנתוסף בו רוח אלוהים הנקרא ישראל, לא מפני זה איבד הראשון, והרי ישנם לראשון גם שני, ויכולו להיקרא יעקב, ואין ראוי שיעקר שמו הראשון לחלוטין. מה שאין כן אברהם, כי גם אחר שינוי שמו לעילוי לא נעקר שם הראשון, כי יש בכלל אברהם אברהם, ולזה יצב האל לקרוא לו בתמידות אברהם, ואין עקירה לראשון, כי בכלל אברהם אברהם. איזה באור נפלא ובתוק, אומר האור החיים הקדוש. אומר תראה, השם אי אפשר לעקור אותו, ולמה אי אפשר לעקור אותו? כי זה נפש האדם, זה נפשו. עכשיו, זה מה שכתוב גם אצל האדם הראשון, בכל אשר יקרא לאדם נפש, לכל נפש חיה הוא שמו, נכון? מה זה השם? השם הוא מבטא את המהות. אז עכשיו הוא בא ואומר לך יעקב זה שם הנפש. עכשיו כשהם קוראים לו ישראל זה הרוח, נתבסס בו רוח, ממילא לא שייך לעקור את השם הראשון. השם הראשון הוא הנפש, איך תעקור אותו? מה, חסר את נפשו? רוח זה קומה רוחנית נוספת על קומה רוחנית של הנפש, זה לא במקום הקומה רוחנית של הנפש. מה עם אברהם? אומר לך באברהם לא נשתנה שמו, מכיוון שבהתחלה קראו לו מה? אברהם. עכשיו רק נתווסף לו עוד עוד היי, השם אברהם קיים, אז שם הנפש מה הוא? אברהם. ועכשיו נתווסף בו אברהם, אז שם הנפש עדיין קיים. לעומת זאת ביעקב זה שם שונה, ואם הייתי אומר לו לא יקרא עוד שמך יעקב, כאילו מחקתי את שם הנפש. שם הנפש לא ניתן למחוק אותו, מכיוון שזה שם של נפשו, רק נתווסף בו רוח. אצל אברהם שם הנפש עדיין קיים, ולכן היו חייבים גם אצל יעקב ששם הנפש יהיה קיים. זה שם חייבים, שבעצם השם הראשון שלו לא מוזכר בכלל, נשגב לתת. אצל משה כתוב שהיה לו 10 או 7 שמות, תודה. כן, היו כמה שמות היה לו למשה. התורה קראה לו על שם מה שקראתו בתיה, בת פרעו, כי מן המים משיתיהו, ויש איזה עניינים, למה דווקא בשם הזה. מה? כנראה מילדי העברים, הוא אמרה מה נקרא לו של מצרים. כתוב שבא לטבול גילולי בית אביה, נכון, היו הרבה ששמם היה יעקב ישראל. נתקדם. ואולי כי זה רמז הכתוב בדברי הימים אברהם הוא אברהם, דברי הימים בפרק א', כשהוא מונה שם את השמות של ההשתלשלות של הדורות, אז הוא אומר לך אברהם הוא אברהם. מה זה אברהם הוא אברהם? הוא אומר לך שלא תחשוב אברהם לא נעקר, אלא הוא אברהם. אברהם מה זה? כולל בתוכו את אברהם עם תוספת היי. וכפי זה אומרו לא ייקרא שמך עוד, זה לכאורה לא מדוקדק, לא ייקרא שמך עוד ישראל. מה לא ייקרא? עכשיו אמרת לי שכן ייקרא. אומר אור החיים, מה פירוש הדבר? לא ייקרא שמך עוד ישראל, עוד יעקב לבד, אלא גם ישראל. יותר לא יהיה השם יעקב בפני עצמו, אלא יהיה שם יעקב כאשר איתו נלווה שם ישראל. לא שחייבים לקרוא לו יעקב ישראל, אלא הכוונה ליעקב מתווסף שם. גם דייק ואומרו לא ייקרא שמך עוד, ולא אמר לא ייקרא עוד שמך, כמו שאמר באברהם והבן. עוד חילוק, הוא אומר יש הבדל בין יקרא לא יקרא שמך עוד לבין לא יקרא עוד שמך. מסביר כאן בפירוש אור בהיר שמאחר ששמח תיבת עוד לתיבת לא יקרא, פירושו של תיבת עוד שהקריאה לא יהיה עוד מכאן ולהבא, ואינו סמוך לתיבת אברהם שנוכל לומר פירושו רק אברהם לבדו לא יהיה נקרא, מה שאין כן ביעקב יהיה פירושו של
עוד יעקב, אלא רק יעקב. אומר ככה, אצל אברהם כתוב, אצל יעקב כתוב, לא ייקרא שמך עוד יעקב, אלא ליעקב יתווסף עוד שם. לעומת זאת, אצל אברהם כתוב, לא ייקרא עוד שמך אברהם. זאת אומרת, שמך אברהם לא יהיה נקרא עוד כלל, אבל לעומת זאת אצל יעקב, הוא אומר לו יעקב לבד לא ייקרא, אלא איך ייקרא? בצירוף. וממה נובע ההבדל? ההבדל הוא, את מה אנחנו מסמיכים לשם יעקב? האם את המילה עוד, או האם את המילה שמך? זה מה שהוא מסביר. אם אני אומר לא ייקרא, אם אני אומר ככה, לא ייקרא שמך עוד יעקב, או זה אצל יעקב, פירושו של דבר, לא ייקרא שמך עוד יעקב לבד, אלא גם אברהם. אבל אם אני אומר לא ייקרא עוד שמך, הכוונה לא ייקרא עוד כלל. אלא מה? אברהם לא יוזכר כלל, אלא רק אברהם. אברהם. י' ב', נקרא את הפסוק. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה, ולזרעך אחריך אתן את הארץ. כבר כולם שמים פה לב לכפילות. הוא יטפל בזה תכף. לאברהם וליצחק, היה מה שפירשו בפרשת תולדות, בפסוק כי לך ולזרעך, כי יצחק יתווסף לו זכות בחלק אחד יתר על אברהם. ואותו נתן השם גם כן ליעקב. ליצחק יתווסף עוד חלק, וזה חלק ארץ פלישתים. וזה מה שהוא אומר לו, מה שהוא אומר לו לאברהם וליצחק. כי לכאורה, אם אתה מתכוון להגיד שנתן את הארץ, תגיד, נתן לאברהם. מה שהוא נתן לאברהם, זה בהשתלשלות עד אלינו. עד יעקב, מה אתה צריך להגיד לאברהם וליצחק? אומר לו, ליצחק היה תוספת. ליצחק הייתה עוד נתינה בפני עצמה. ואותו, גם את החלק הזה, השם נותן ליעקב. אתן את הארץ, צריך לדקדק, למה הוא צריך לחזור לומר אתן את הארץ, הוא לא הספיק במה שקדם לומר, לך אתננה ולזרעך. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה ולזרעך, אחריך, אתן את הארץ. האתן את הארץ מיותר. ואולי שנתכוון לומר, כי לא ליעקב, לא עם וב, כי לא ליעקב נתן הארץ שיאחוז בה. ואילו אמר, לך אתננה ולזרעך, דהיינו, מבלי להמשיך, אתן את הארץ. ואילו אמר, לך אתננה ולזרעך, תהיה הכוונה שיתננה לו להנחילו לזרעו. לזה דקדק לומר שתי נתינות, אחת לו ואחד לזרעו, מה שלא דקדק לומר כן בהבטחת שני האבות. הוא אומר, לכן תשים לב שהוא דקדק להגיד שתי נתינות, נתינה אחת לך ונתינה אחת לזרעך. פירושו של דבר, כי היה אפשר להבין, אתה תקבל וממך זה יעבור לבניך. הוא אומר לו, לא. אלא תדע לך, יש פה נתינה לך, ואני נותן עוד בנתינה גמורה לזרעך. זה אבימלך חשש כל כך, לעשות את הברית. נכון, לכן הסברנו, נכון. עכשיו שימו לב, זה עניין יותר של כבוד, כי אין אף כמינה מבחינה מעשית. יש פה יותר עניין של כבוד, ועניין הכבוד הוא, שאם אני בא ואומר לך, אני נותן לך, אתה שואל, למה אתה נותן לי? אני אומר, בגלל אבא שלך. ולעומת זאת, אם אני בא ואומר לך, אני נותן לך, אתה שואל למה אתה נותן לך? בגללך, כי מגיע לך. אז איפה יש אדם יותר כבוד? בגללך. בגללך, נכון? לא בגלל מישהו אחר, בגלל אבא שלך. אז זה מה שהוא אומר, יש פה הבטחה לך, יעקב, בפני עצמך, לא בגלל אברהם ויצחק, ויש פה גם הבטחה לזרעך, בגלל זרעך. זאת אומרת, בזכות זרעך, ללמדך, שכל אחד מהם יש לו כביכול זכות בפני עצמה, לרשת את הארץ. בואו נסיים פה עוד פסוק, פסוק תתוו. ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם, אלוהים בית אל. ויקרא יעקב אשר בית אל. קשה, ועלו כבר כראו כן. כבר ראינו לפני כן, שמה יעקב קורא למקום? אל בית אל. כן, אבל ראינו עכשיו, דיבר קרא לו אל בית אל. למה עכשיו עוד פעם, ויקרא יעקב, שהמקום שדיבר איתו שם אלוהים בית אל. וגם בתוספת אל בית אל, כמו שפירשתי למעלה, הוא מחידש בקריאה הזאת, ולאל גם כן הוא עוד הוסיף, אל בית אל. אז מה עכשיו הוספת בזה שקראת לזה בית אל? ואולי שהוסיף לקרות למקום סמוך לבית אל, למקום סמוך לבית אל, שגם הוא יקרא בית אל, כשדיבר השם אליו בו,
פירוש דקדק לומר את שם המקום אשר דיבר, פירוש כי לצד הדיבור שהיה שם קרא לו גם כן, שאילו למקום שנגלה שם אליו בבורחו לא היה צריך לומר אשר דיבר. אומר אור החיים הקדוש, ידע לך, זה היו שתי מקומות. המקום המקורי איך נקרא? אל בית אל. אבל יעקב זז קצת מאותו מקום, ועוד פעם נגלה לו שם האלוקים. והמקום ההוא שגם שם נקרא לו אלוקים, גם לזה המקום קרא יעקב בית אל. ולכן הדגש, תשים לב ללשון הכתוב, ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם אלוקים. גם פה היה לי דיבור עם האלוקים. אם גם פה זכיתי לדיבור מהאלוקים, אני גם למקום הזה קורא בית אל על שם, מקום ששם האלוקים נתגלה אליי. ודאי, ברוך הוא הקדוש, יש לו כלל שאפשר לבאר איזה ביאור שתרצה במקראות, העיקר שלא יסתור הביאור את דברי חז"ל באיזשהו דבר מן ההלכות, אפילו אם אתה לא מבאר כמו שביארו חז"ל, העיקר שלא יהיה זה בסתירה, לא בהלכה ולא בהשקפה, שלא יהיה מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. נכון, אבל לגודל מעלת המקום קרא על שם זה, כן, לגודל מעלת המקום קרא על שם זה את שם המקום. כנראה מקום הראשון היה אל בית אל, המקום השני היה בית אל בלי אל. המקום. כן.